שלום לכם, אנחנו כאן בערוץ 20, אנחנו שוב בתחנה המרכזית בירושלים, משאל העם, רוצים את העם, רק את העם, לא מוכנים לשמוע יותר שום פרשן, שום מתווך, שום סוקר, אנחנו מביאים לכם את קולו של העם ובודקים היום את מערכת החינוך בצל משבר הקורונה, יש כמה שלא צריך לבדוק ולשאול את העם, ויהיו פה תשובות בסוף היום, גם כאן אתן לכם ציונים סופיים ומשוקללים מה העם בירושלים חושב כאן בתחנה המרכזית, ואני נמצא עם חיים, מה שלומך? ברוך השם. אתה הראשון היום. שמח. תספר לעצמך איפה אתה בארץ. אני מירושלים, עובד ברכבת הקלה. או, אז אתה קרוב לפה. כן. ילדים, משפחה? רווק בינתיים. בינתיים? רק בינתיים. בינתיים. תשמע, נורא פשוט, אנחנו מדברים על מערכת החינוך בצל משבר הקורונה. Okay. יש מערכת החינוך, אוטוטו, ראשון לספטמבר, צריך לפתוח את שערי בית הספר והגנים. ויש לנו פה שאלה ראשונה לגבי יושב ראש ועדת ההסתדרות המורים, הלא יפה בן דוד, יושבת ראש ועדת ההסתדרות המורים, אתה צריך לתת ציון בין 1 ל-10 על תפקודה. יפה בן דוד, בין 1 ל-10, כמה אתה נותן לה? אולי 3, במקרה הטוב. תסביר מדוע ולמה. היא נראית דואגת יותר לעצמה, לכיסא שלה, לתפקיד שלה, שלא הזיזו אותה מהכיסא שלה. היא נראית יותר פוליטיקאית, למרות שהיא לא אמורה להיות פוליטיקאית. אבל היא בעצם, קודם כל, יושבת ועדת ההסתדרות המורים, צריכה לדאוג למורים שלה, יש לה בטח, המורים שמו אותה שם בראש, תשמור עליהם. היא אמורה לשמור עליהם, נראה לי שהיא מנסה להראות שהיא עושה. כמובן שבמצב של היום תקציבים אין לכולם, בטח לא לבריאות שקודם כל צריך לדאוג לה, אז היא רוצה להראות שהיא דואגת גם למורים, שכרגע היא יודעת שבמצב הנוכחי יהיה קשה לתקצב את החינוך במצב של היום, אז היא מנסה איכשהו להראות כאילו היא עושה, וזה יותר על ידי רעש, לא על ידי מעשים ורעיונות איך להתגבר במצב הנוכחי עם מה שיש. עזרה למורות, למורים, בהסתדרות המורים נעזרת על ידה, אבל אנחנו, התלמידים, ההורים, סובלים או שכולם לא מרוצים? אני חושב שיהיה קשה לפתור את הבעיה לכולם במצב הנוכחי. צריך שכולם ייתנו את היד, כולל המורים. ויוותרו קצת. חייבים לוותר, חייבים לוותר. להתפשר. אין מה לעשות, בסופו של דבר כרגע אין כסף לכולם ושיורד גשם יורד על כולם בסופו של דבר כולם יצטרכו לתת את היד אז עכשיו לא יורד קצת גשם, קצת עצר הגשם עדיין אין כסף במצב הנוכחי וקשה ל... אז שלוש אתה נותן ליפה בן דוד יושבת ראש ועדת הסתדרות המורים על טיפולה במצב הנוכחי, משבר הקורונה מערכת החינוך, המורים ולא מספיק כמובן. אני עובר עכשיו לשר החינוך, יואב גלנט. גם הוא שר החינוך, הוא גם קשור כמובן למערכת החינוך ולמשבר שאנחנו נמצאים בו. איזה ציון אתה נותן ליואב גלנט? לגלנט הייתי נותן ציונות יותר גבוה, כי הוא כרגע מתעקש לפתח את איכשהו את השנת לימודים. נראה לי הייתי נותן לו 7. 7 לשר החינוך יואב גלנט על זה שהוא בכל זאת משתדל כן לפתוח את שנת הלימודים הבאה עלינו טובה. נכון, הוא רוצה לתת מענה להורים שיוכלו לצאת לעבודה עדיין בתקופה הזאת ובזמן שהילדים בבית זה קשה, אז הוא מנסה להילחם על שנת הלימודים לפתוח אותה. אני מקווה שהוא גם יצליח. אמן. אני מקווה שגם משרד הבריאות יעזרו לו כמה שיותר. אמן. ובינתיים נראה שהוא יותר נלחם בשביל זה. אז 7 ליואב גלנט, שר החינוך, 3, רק 3 ליפה בן דוד, יושבת ראש ועדת הסתדרות המורים, על זה שהיא, לדעתך, לא מספיק עושה למען כולנו, אתה אומר. כן. צריך פה, אתה אומר, כולם לפתוח את הלב, להבין שאנחנו בתקופת סוג של מלחמה. נכון. וכל אחד לא ייתן את ידו, אנחנו בצרה. נכון. כולם צריכים לתת מענה, לעזור כמה שהם יכולים. גם ההורים יש להם חלק בזה. מקווה שיצליחו. כולם ביחד. כן. כולם צריכים לוותר על משהו, להתפשר על משהו. נכון. יפה, יפה מאוד חיים. משהו לסיום, להגיד לנו. מקווה שנעבור את התקופה הזאת בשלום כמה שיותר מהר. תקופה לא קלה, לא פשוטה, ובעזרת השם נקווה לטוב. אתה הולך להפגנות? לא. לא, לא. למה? אני חושב שבתקופה הזאת ההפגנות זה דבר לא טוב במצב של הקורונה.
התקהלות, הרבה אנשים מורידים שם את המסכות, זה לא, לא, לא נראה לי כל כך טוב לתקופה הזאת. אז טוב, הבית? מעדיף. מעדיף. עבודה בית כמה שיותר. לאחד ולשמור. נכון. קדימה יקירי, תודה רבה לך. חיים, כל הכבוד, היה תענוג. הציונים שלך נרשמו, 3 ליפה, 7 ליואב, בקצרה, ועכשיו אנחנו פה איתך יקירי, בוא אלינו, אני רואה שאתה רוצה לומר לנו כמה מילים, הנה הכיסא, הנה המיקרופון, והנה חבר חדש, בוא תציג את עצמך לעם ישראל, תוריד את המסכה, שאוכל לשמוע אותך בקול רם וברור, שמך בישראל. שלום, שמי פטריק. פטריק! מה אתה עושה פה? אתה גר בירושלים? לא, אני מבאר שבע. אז מה אתה עושה בירושלים? אני עובד בסוכנות היהודית, בתור שליח קהילה. אוי, זה יופי. כן, אני אמור להיכנס לעבוד בקהילה היהודית בארצות הברית בקרוב. וואו, ולעבוד עם נוער. כל הכבוד, שליחות גדולה. שמע, פפו נוער, אנחנו כאן עכשיו מדברים על מערכת החינוך בצל משבר הקורונה. אנחנו רוצים שתעזור נתן לנו ציון, אנחנו עושים פה משאל עם. מה הציון שמגיע ליפה בן דוד, שהיא יושבת ראש ועדת הסתדרות המורים? אם אתה צריך את הציון בין 1 ל-10, איזה ציון היית נותן לה? זו שאלה יפה. אני חושב שהיה הרבה מאוד סכסוכים ובלגיים של תקשורת בתקופה הזאת. ובסוף כל ראש ועד או מנהל ניסה לדאוג לעובדים שלו כמה שיותר. אני חושב שהציון שהיא נתנה זה בין 5 ל-6. תחליט, 5 או 6? 5. 5 ליפה בן דוד, ומדוע? תסביר. אני חושב שהיא בסוף רוצה לטובת העובדים שלה. המורים, המורות. המורים והמורות, דואגת לתנאים שלהם, ורוצה שלא הכל ייפול עליהם בסוף, למרות שהתקופה הזאת היא מאפשרת, לא מאפשרת את המצב האידיאלי שכולם רוצים. והייתי מצפה ממנה לתת הרבה יותר כתף באלונקה הארצית, העם שלנו עכשיו, לילדים, למשפחות. ועם כמה שהיא נחושה ורוצה לעזור לעובדים שלה, יש את הצורך להבין שבסוף בימים כאלה, במשבר הזה, צריך לדעת להוריד טיפה את הרגל מהגז ולהבין שכולנו פותחים את הדבר הזה ביחד. והייתי מצפה ממנה לטיפה יותר אמפתיה למצב בציבור. אז 5 ליפה בן דוד. עכשיו יש לנו את שר החינוך, יואב גלנט, שר החינוך די חדש, שמתעקש כמובן, לא מוותר, מנסה את, בכל יכולתו, לפתוח בזמן את מערכת החינוך. איזה ציון אתה נותן לשר החינוך יואב גלנט? 8 לגמרי. הסבר מנמק ו... הוא נכנס עכשיו לרוח הסערה. הוא לא היה לפני הקורונה בתפקיד, והוא נקלע פסוט לסיטואציה שהיא באמת מהמורכבות ביותר שקיימות היום גם בחברה הישראלית ובחברה העולמית. והוא מבין את המשבר, הוא מבין את העם, הוא מבין מה קורה איתנו. בניסיון להכניס את כולנו ככה להבנה של אנחנו תחת אלונקה חברתית אחת וצריך לעזור ולעזר כולם אחד בשני, מבחינתי מעוררת השראה. ובסוף צריך לבוא ולדעת להגיד, חבר'ה, עם כל הקושי, עם כל כמה שקשה, צריך לדעת ללמוד לחיות עם הדברים האלה ביחד ולחזור לחיי השגרה. חיסון כנראה לא יהיה בקרוב, אבל אנחנו צריכים לדעת לחיות עם זה ביחד, והרצון להכניס כולם חזרה לשגרת לימודים בראייה הכלכלית יותר, תעזור לנו גם בתור מדינה להתאושש מכל המשבר הבאמת נוראי הזה. העולמי הזה. העולמי הזה. בהחלט. אתה דרך אגב הולך להפגנות, דברים כאלה? האמת שלצערי עוד לא יצא לי. אני חושב שמאוד חשוב לבוא ולתת את הכל דרך הרגליים. לעשות פוסט בפייסבוק ובאינסטגרם, זה חמוד ונחמד. אבל בסוף הדרך הישנה של להראות, היי, אנחנו כאן, ואנחנו רוצים רגע שתסתכלו לנו ותשמעו אותנו, היא מדהימה. אני לא מסכים עם כל העשייה הטיפה אנרכיסטית, הייתי אומר, כי בסוף כולנו תחת הבלגן הזה. אולי יצא לי מתישהו פעם אחת, אבל בסוף אני חושב שההפגנה האמיתית היא בעשייה שלנו אחד עם השני, והעזרה אחד לשני, אם זה בתרומה ובהתרמות, ואם זה בעשייה למען האחר. אני חושב ששם תהיה ההפגנה האמיתית של אנחנו פה ביחד מלמטה, תחת העם, ומה שקורה למעלה הוא חשוב וטוב, ובסוף אנחנו פה חיים ביחד בין השכונות, בין הבתים, וצריכים להיות אחד עם השני בדבר הזה. בהחלט, מאוחדים, למרות הכל, ולהתגבר על התקופה הלא פשוטה הזאת. אני חוזר על התוצאות, רבותיי, יש לנו 8 ליואב גלנט, שר החינוך שלנו, ו5 ליפה בן דוד, יושבת ראש ועדת הסתדרות המורים. זה הציון שלך, יקירי, אנחנו נרשם אותו, בסוף אנחנו עושים שקלול של כל... מי שדיבר איתנו כאן בתחנת המרכז בירושלים, ונגיע לתוצאה הסופית, מה קיבל כל אחד בסוף. תודה לך, יקירי. אנחנו נספיק עוד אחד, או שנחזיר את זה לפרסמות, וכבר עוד אחד, עוד עכשיו הפרסמות, ואז אחרי זה נחזיר אותם. בואו נתן קצת... עוד כמה? 6 דקות, אז בואי נדבר עוד אחד. תודה רבה. עונג גדול, עונג גדול, תודה רבה. בואי, אני גדלתי עליך עכשיו.
שלום לך יקרתי, מה שלומך? מה נשמע? שמך מעולה. בישראל? שמי לרה. לרה, ומה את עושה בחיים? אני אשת יחסי ציבור ומשפטנית. גם וגם וגם, גם את וגם. מולטימדיה. כולנו גם וגם, יש ברירה? יש ברירה. כן. בירושלים את גרה? תל אביבית, אני באה לירושלים להתמחות. יפה. כן. אנחנו עושים כאן איזשהו ככה משאל עם, אנחנו לא רוצים לשאול מה העם חושב. ויש פה משבר בצל הקורונה של מערכת החינוך, מערכת החינוך מאוד סובלת. כן לפתוח את השערים בראשון ספטמבר, לא לפתוח, למי לפתוח, כמה לפתוח, קפסולות, כן, קפסולות, לא, בקיצור בלגן גדול, כי זה בלגן עולמי. ואנחנו רוצים גם לדבר על יושבת ראש ועדת הסתדרות המורים, יפה בן דוד, שהיא כמובן יש לה גם סי. ציון, נתת לה ציון בין 1 ל-10 בלדעתך, מה את נותנת לה? אני רוצה רגע לצאת מהמדרג של הציונים ולדבר על הנושא ברמה המהותית. כמובן. קודם כל, שפו גדול לשר החינוך שלנו הנוכחי, יואב גלנט. אני תכף נגיע אליו. רוצה להתחיל איתו? כן, רוצה להתחיל איתו ולתת לו... אז הוא גם ציון בין 0 ל-10. לתת לו 10 ולומר שהוא נחוש בדעתו. יואב גלנט 10. 10, קיבלת אצלי, הוא נחוש בדעתו לתת לכלכלה לנוע דרך פתיחת מערכת החינוך. נכון. אני חושבת שברגע שמערכות החינוך יהיו מושבתות בראשון לספטמבר, זה אומר ש... מיליוני הורים ישבו בבית, יצטרכו למצוא פתרונות ישימים לילדים, זה דבר לא פרקטי ולא תכליתי. צריך לתת למערכת החינוך להיפתח, לתת למדינה להמשיך לנוע קדימה עם משבר הקורונה, ללמוד לחיות עם המשבר ולא בצד המשבר, ולבנות איזשהו מתווה שבו יוכלו לחזור חזרה למערכת חינוך בכיתות קטנות יותר, והחינוך מתחיל מהבית. בואו כולנו רגע נודה באמת. אם ההורים ייתנו הנחיות לילדים, איך נשמרים ונזרים, איך שמים מסכה, איך שומרים ריחוק, הדברים מתחילים מהבית. הם לא מתחילים כשמישהו מגיע לכיתה. זו דעתי. את צודקת בהחלט, זה כל נכון מה שאמרת. אז נת 10 ליואב גלנט, וזה מקסים. עכשיו אנחנו חוזרים שוב פעם ליושבת ראש ועדת הסתדרות המורים, יפה בן דוד. אני חושבת שהמורים מעלים איזושהי מצוקה, וצריך לענות לה, וצריך לתת לה מענה פרקטי. לא צריך לעשות השבתה קיצונית, ולא צריך לחזור לפעילות רגילה. צריך ליצור מתווה שבו יהיו לימודים בכיתות קטנות, שלא יהיו דחוסים 40 תלמידים בכיתה, אולי בשיטת הקפסולות, אולי צריך להנחות את המורות לבצע אכיפה יותר מוגברת ולהסביר לתלמידים את הרציונל של לעטות מסכה ולעמוד במרחקים. צריך שיתוף פעולה מלא של ההורים בסיפור הזה. לא צריך לגרום למיליוני תלמידים לשבת בבית בראשון לספטמבר. זו לא הדרך. אז מה ניתן? איזה ציון, צדיקה? אני חושבת שהיא תיתן לעצמה את הציון ברגע שהיא תפתח את שנת הלימודים. אבל מה כרגע? היא כרגע עושה קצת שרירים. אני הייתי רוצה לתת לה 8, היא כרגע מקבלת אצלי 6 או 7, כי היא צריכה לשתף פעולה ולגלות גמישות ומחשבה פתוחה ויצירתית לפתוח את שנת הלימודים. הסברתי יפה, רק אני צריך 6 או 7, כי זה חשוב לנו. 7 קיבלה. אני תמיד בצד החיובי, אנחנו צריכים ללמד כף זכות בתקופה הזאת. ללא מילה, אין לי מה... ערבות הדדית, אנשים, יש אינטרסים, כולנו באותו צד, גם יפה בן דוד וגם גלנט באותו צד, כולם רוצים לפתוח את שנת הלימודים. כולנו באותו צד, גם אנחנו, עצמנו. צריך לשתף פעולה, אף צד לא צריך להתבצר בעמדתו הנוקשה והקשיחה והאטומה. צריכים לבוא אחד לקראת השני. זאת יהדות, ערבות הדדית, חבר'ה. בחודש עכשיו, באלול, חודש אלול מגיע. חודש אלול, במקום לבקש סליחה. החלים והסליחות. במקום לבקש סליחות כל כך הרבה, צריך לעשות מעשים טובים. את צודקת. אז המעשה טוב שלך, שלמרות הביקורת, נתת ליפה בן דוד. אני תמיד על הצד החיובי, ואני קוראת מפה ליפה בן דוד, לשתף פעולה, לפתוח את שנת הלימודים, לשחרר את הכלכלה לנוע קדימה. יש לך השלכות על עוד מגזרים ועל עוד... על עוד דברים שמעסיקים את כולנו בימים אלה, לתת לילדים לשוב לשגרה במתווה שמאפשר מינימום הדבקה וחיכוך. 7 ליפה בן דוד ו-10 ליואב גלנט, שר החינוך, שלא מוותר. נחוש בדעתו לחזור לשגרה ולהניע את הגלגל קדימה. יפה. מה איתך בקורונה? קצת פגעה בך? היא הציקה לך? אני רוצה להגיד משהו שאולי עם ישראל לא יאהב לשמוע. אני חושבת שהקורונה, מעבר לנזקים שהיא עשתה לכולנו, היא גם עשתה הרבה טוב. למשל? למשל, סוף סוף אנחנו מסתכלים זה לזה בעיניים, אנחנו סוגרים יותר את הפה כי יש לנו מסכה. לא, אין לשון הרע. אין לשון הרע, חושבים פעמיים לפני שמורידים את המסכה ופותחים את הפה. בני המשפחה מתכנסים בבית, בעל כורחם שמו אותם תחת קורת גג אחת, והם נאלצים להתמודד זה עם זה. ברוך השם. לפעמים דרושה הפאוזה הזאת, שהפאוזה הזאת תהיה רק בנסיבות בריאות וטובות, ושכולנו נהיה בריאים. אמן ואמן. אני ממש היה לי עונג לדבר איתך. גם לי. אז רשמתם, 7 ליפה, 10 ליואב גלנט, הגברת סיימה. אנחנו מחזירים את השידור לפרסמות, חוזרים לעוד שאלות, ועוד משאל עם, ועוד אנשים שיצביעו. בסוף נשקלל לכם את הכל, נותן לכם תוצאה סופית. רגע, אני רוצה עוד דבר קטן. אל תלכו לשום מקום, כן? צא מפה לחזק את ראש הממשלה שלנו, בבקשה. את בנימין נתניהו, ולומר לו, אל תירא ישראל, העם מאחוריך, העם איתך. אנשים שאין להם מה לעשות בימים האלה מפגינים, אני מקווה שהם ימצאו במירת העסוקה ואג'נדות אחרות, למחות, ושהוא לא יהיה מושא התקפה היחידי במדינת ישראל, כי הוא איש אמיץ, לוחם צדק,
נתן את חייו למען מדינת ישראל, ואני מפה מחזקת את כוחו. אשריך בנימין נתניהו. גם זה נרשם, גם זה נרשם. אמרנו, אמרנו. אז כמו שאמרנו, יש שקלול בסוף סופי על כל התוצאות. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20, כאן בתחנה המרכזית בירושלים, משאל עם, ממש מדברים עם העם ישירות. תשמעו, זה האמת פה. פה כבר אין מסננים, אין מסכות ואין מתווכים. ישר מדברים עם העוברים והשבים. היום אנחנו במערכת החינוך בצל משבר הקורונה. יש לנו שתי שאלות. אם בועז איתנו, כבר איתנו, מה שלוחה בועז? ברוך השם, בסדר. מה עושה בחיים, בועז? אני מחסנאי ממוחשב, עובד בסופרים. יפה מאוד. עובד אבל, עובד. משפחה, ילדים או לא? לא, כרגע רווק ב-50. בירושלים אתה גר? ירושלים. אין כמו ירושלים. בועז, אנחנו רוצים לדבר איתך קודם כל על יפה בן דוד, יושבת ראש ועדת הסתדרות המורים. איזה ציון אתה נותן לה בין 1 ל-10? אני נותן לה 7, היא צריכה להשתפר ולעשות יותר בהוראה ופחות דיבורים, יותר מעשים. מה זה, מה זאת אומרת להשתפר? תן נימוק יותר עמוק. כן, היא צריכה יותר חינוך, יותר אידיאולוגיה. להשתפר בכמה תחומים, כן. אבל הקשיחות שלה היא שומרת על המורים טוב טוב, נותנת להם מה שהם רוצות, רוצים. בסדר, הציון שלה בין 7 ל-8, בסדר. לא, לא, 7-7, לא רוצה לשכנע אותך. סדם, אז בוא נעבור לשר החינוך שלנו, יואב גלנט. יואב גלנט הוא חדש בתפקיד, אבל הוא לאט לאט לומד את העבודה. כן? אני מאמין שהוא... הוא מתעקש לפתוח את הלימודים בזמן. כן, והקורונה השפיעה קשה על מערכת החינוך, אבל עכשיו מתאוששים לאט לאט. אז כמה אתה נותן לו מתוך, בין 1 ל-10? 8, 8, 8. 8 ליואב גלנט, רבותיי. 8 ליואב גלנט מבועז. בועז, ספר לי, מה קורה בקורונה איתך? אתה סובל מזה קשה? אני סובל, אבל אני יוצא גם למקומות, אני לא נשאר רק בבית. אתה הולך להפגנות? לא, עם חברים לפעמים, וכן. איך הממשלה, בסדר? אני בעד נתניהו, כן, אני ליכודני, כן. אבל... קשה קצת עם הקורונה הזאת, כי זה השבית הרבה אנשים ושמת אותם בבית, אבל אני מאמין שתוך שנה מתגברים על הבעיה. אמן ואמן. אמן ואמן. טוב, יקירי בועז, כל הכבוד, אתה איש יקר, תודה רבה לך, אתה יכול לעשות מיקרופון, היית נהדר, כל הכבוד, זה עונג גדול. שלום לכם, שלום, קיבלתי סוכריות, תראה איזה כיף. תודה רבה, תודה רבה לכם. בואי עסקה, בואי אלינו, אנחנו נעמוד לכבוד עסקה, יש לנו פה את עסקה, אולי נעשה פה איזה עסק טוב. מה שלום, עסקה ביוד, עסקה. עסקה שבי תעמדי, תגידי לי, אנחנו פה רוצים לדבר איתך על ציונים, נותנים ציונים היום. אוקיי. למערכת החינוך, נתחיל עם יפה בן דוד, יושבת ראש ועדת הסתדרות המורים, יש לה היום ציון בין 1 ל-10, ואת נותנת אותו. מי אני שייתן ציונים? תורידי את זה, שנוכל לשמוע אותך. אז למרות שאני לא, מי אני שייתן ציונים, אבל ממה שראיתי לפחות ושמעתי, הייתי נותנת לה 9. למה? יפה. כי מבחינתי... איך שהיחס למורים במדינה הוא יחס מאוד בזוי. הם שמצאים בחזית, אלה שדואגים לילדים שלנו, עובדים עבודה מאוד קשה, גם בקורונה, כשכל היום הרגע להרגע, עבודה בזום, עבודה שחורה, ושהם לא הוכנו אליה מספיק. כן. והיא ממש הייתה בקו הלחימה למען המורים, ואנשים ככה חשבו שהם צריכים כסף תחת לאלונקה, לעבוד בלי תשלום, אף אחד אחר לא יסכים לעשות את זה, אז למה שהמורים הם אלה שיצטרכו להיות הקורבן? יפה, יפה מאוד, בזה לכן את צודקת, אם ככה את מרגישה כמובן. בוא נדבר על שר החינוך יואב גלנט. אוקיי. איזה ציון תתנו לו בין 1 ל-10? תראה, יואב גלנט בעיניי עוד לא הוכיח את עצמו. בוא נגיד, שר החינוך הקודם די קשה מבחינתי בעניין הקורונה. אז בוא נראה, גלנט, אם הוא יביא את הניסיון הביטחוני שלו בשביל לאכוף את החוקים במשרד החינוך ולפתוח את השנה כמו שצריך, בלי עלייה בתחלואה, אז הוא יקבל ציון גבוה. בינתיים זה סימן שאלה בעיניי. אז מה, אז ציון כרגע, יש לנו ציון זמני. כרגע, לפי מה שנראה, שהוא באמת אומר שהוא ילך לפתוח את השנה ושהוא מגיע מוכן, אז כרגע ניתן לו 5 עם צ'אנס ל-10, אם זה יהיה טוב. 5 עם אופציה, אבל כרגע זה 5, עתידי אולי ישתפר, וכרגע 9 ליפה. כאילו, אז... כן, אמנם שגע... הסגנון שלה לא מתאים לכולם, בסוף היא מביאה תוצאות, אז זה שווה את זה. יפה, יפה. תגידי לי, מה איתך בחיים? מה קורה? מה את עושה אני בחיים? אני מורה דרך, אז אני כרגע בבעיה. בעיה חמורה, גם אני, נכון. כמו עם השחקנים והזמרים. נכון, אני באותה סירה פחות או יותר. פה ושם מנסים לעשות טוב בחופש למשפחות, לאנשים שבאים לטייל בירושלים ובכלל. ואני מקווה שיפתחו את השמיים, אבל רק במידה ובאמת יהיה אפשר. את גרה בירושלים? לא, כרגע כן, אבל אני במקריית ארבע במקור. מה קורה שם קריית ארבע עכשיו, בקורונה?
קורה טוב, סך הכל אין הרבה חולים, אנשים חיים טוב. וזהו. את, זה משפיע על היום-יום שלך, הקורונה? כן, כי העבודה שלי מאוד בבעיה. אני, כל המוזיאונים שעבדתי בהם, אני בחל"ת, וגם בתור... והחברים, מפגשים... פחות מפגשים, פחות אפשר באמת לנצל את, את הקיץ. אבל בסדר. את הולכת להפגנות בבלפור? לא. לא הולכת, כי... כי? כי בעיניי הן מאוד פוליטיות, הן לא חברתיות. אם היה צ'אנס ללכת להפגנות החברתית, אז... וגם, זה משבר, כולם בבעיה, לא חושב שצריך להוסיף בעיות. את אומרת שההפגנות עוד שופכות שמן על המדורה, וזה לא עושה, לא פותר את הבעיה. כן, וגם הן מאוד, מאוד מזוהות עם קו שמאלני קיצוני, ואני לא מזוהה עם הכיוון הזה. וגם בעיניי אלים מדי וברוטלי, אז זה לא הסגנון שלי. זה לא האג'נדה שלך. לא. אז מה אדם צריך לעשות? איך הוא בכל זאת צריך להביע את תשוקותיו, רצונותיו, חלומותיו? אפשר תמיד למחות בצורה יותר מתונה ונכונה, ועל פי החוקים של המדינה. וגם זה לא צריך בעיניי להיות קשור לעמדה פוליטית, כי בסופו של דבר אדם בבעיה כלכלית בגלל משבר עולמי, זה לא קשור לאג'נדה כזו או אחרת בעיניי. אז אין פה אשמים, עדיין הממשלה עובדת נכון, למרות, כי את אומרת, זה משהו לא קשור, זה מכת גורל כזו. נכון שזה כוח עליון, אבל ממשלה נכונה יודעת גם איך לעבוד, והממשלה הזאת התאחדה למען הקורונה, ומאז אנחנו רואים רק בעיות. זאת אומרת, אפילו לפני שזה היה ממשלת מעבר, התפקוד היה יותר נכון. אז יש תמיד מה לשפר. מצד שני, גם בסופו של דבר חלק מהאנשים כן מקבלים סיוע ומנסים לעשות מה שאפשר. נקווה שבאמת מי שנמצא למעלה עובד בשבילנו ולא מחרטט אותנו. אבל בסדר, מאמינים שיהיה טוב. יהיה טוב. יהיה טוב. שאת פה עסקה איתנו, מדברת כך יפה, ברור שיהיה טוב. אני חוזר לציונים שלך. נתת 5 לגלנט. כן, עם אופציה לשיפור. עם אופציה, האופציה זה שמורה. חבר'ה, יש את האופציה. ו9 ליפה בן דוד. נכון? עונג גדול, עסקה, אני ממש נהניתי איתך, ואנחנו מקווים שכל מה שייחלת לנו שיהיה טוב, רק באמת יקרה. אמן, לכולנו, שבת שלום. יפה מאוד. אנחנו עכשיו רוצים לדבר עם עוד מישהו שנספיק. יש לנו עוד מישהו, יקירי? בבקשה, בוא אלינו, בוא, שב ככה. הנה. ביחד, בוא, קחו מיקרופון ביחד, נראה, נספיק. הנה מיקרופון, הנה מיקרופון. הוא לומד בפרויקט הילה, יפה. יש פרויקט הילה, נשאר, קיים? רוצים לסגור לנו אותו, זה היה שמועה כזאת. אוי ואבוי, אבל אני מקווה שלא יסגרו בסוף. אני גם מקווה, זה המקום היחיד שוואלה למדתי בו והשקעתי בו וקמתי אליו בבוקר כאילו. כן, נתפלא שזה יישאר ולא יסגרו את הדבר החשוב הזה, המקודש הזה. כן, בגדול. שעוזר לכם ולכולכם. מה השמך? אני אוריאל דסה. איך? אוריאל דסה. ושמך? אהרון גבאי. אהרון גבאי ואוריאל, אתם קצת מכירים את יפה בן דוד? כן, היא יושבת ראש ועדת ההסתדרות של המורים, ואנחנו נותנת ציון בין 1 ל-10 בצל משבר הקורונה. מה ניתן לה, איזה ציון? וואלה, לא הייתי נותן לה ציון, אחי. לא, משהו צריך להגיד. צריך לתת לה ציון? וואלה, היא לא עשתה את העבודה שלה כמו שצריך. אנחנו התבטלנו בבית, אבל בפרויקט הילה נתנו לנו הרבה חומרים כאילו לעבוד עליהם. תן לי בכל זאת איזה מספר. עבודות. וואלה, 3.5, 4. 4 או 3? 4. 4, ליפה בן דוד, פרגן לה. אוריאל 4. ויפה, אתה, מה אתה נותן ליפה? וואלה, אני נותן לה 4.5. אין לנו חצאים, זה הבעיה. 4. 4, למה? וואלה, אני למדתי, אני השקעתי קצת. עשיתי פיזיקה. כל הכבוד. וואלה, השקעתי, לא יודע. אבל מה זה קשור ליפה שהשקעת או לא השקעת? אין לי מושג, אחי. לא, למה 4? אתה טוב, מה אני אגיד לך? אתה מרגיש שהמורים חושבים על עצמם, לא מספיק עלינו, מה? המורים מאוד התחשבו, מאוד כאילו היו מחוברים איתנו, דיברו איתנו יופי. כל הזמן. ווואלה, עזר הרבה. אז באמת למדתי. אוקיי, אבל בכל זאת אומר 4. מה, אני לא רוצה לשכנע אתכם. בואו נעבור לשר החינוך יואב גלנט. שר החינוך חדש שלנו, בין 1 ל-10 ציון. תן לנו, אוריאל. וואלה, 5. למה 5? אמנם הוא חדש, אבל הוא התחיל לעבוד פה ברצינות הפעם. התחילו לתת לנו יותר מטלות בבתי ספר. אוקיי, מה איתך, איזה מציון? וואלה, אני אותו דבר. אתה משהו, גם אתה. תקשיב. יש לנו פה קופי. כל מה שהוא אומר, גם הוא אומר. 5, 5, 4, 4. 4 יפה, פעמיים, 5 יואב גלנט. אמרת 3? הוא אמר 4. לא חשוב, אתה חבר, זה מראה שאתה חבר שלו, שאתם אוהבים. איש אחד בלב אחד פה. חברים, תודה רבה שהייתם איתנו. אתם עונג גדול ומשמח. שיהיה פרויקט הילה ושיהיה רק טוב, ותמשיכו ללמוד, ולמרות הכל תוציאו בגרות טובה. יאללה, בעזרת השם. אמן ואמן. תודה רבה. כל הכבוד לכם. כל הכבוד. אנחנו עכשיו איתך, יקירתי, בואי לפה. שיחה קצרצרה. שמך בישראל. נורית.
נורית, כן. את בירושלים? לא, אני גם מקריית ארבע. וואי, איזה וואו. כולם מקריית ארבע היום. ומה את עושה בחיים? עכשיו אני מסיימת שנה ראשונה של שירות לאומי. או, יפה. שירות לאומי, כן. עכשיו אני מסיימת, לקראת שנה הבאה. נאחל רק הצלחה. תודה רבה. אנחנו במערכת החינוך בצל משבר הקורונה. מערכת החינוך זה דבר חשוב. ויש לנו פה את יפה בן דוד, שהיא יושבת ראש ועדת הסתדרות המורים. והיא צאת הציון בין 1 ל-10, מה אנחנו חושבים עליה? אז אני לא ממש, אני לא ממש יודעת מה אני חושבת עליה, כי אני לא מכירה אותה באופן אישי, אבל... מהקצת ששמעת, מהקצת שראית, מהקצת שחווית? אני לא הייתי בשנה האחרונה, אבל מה שהייתי עד שסיימתי שמינית, אני גם למדתי בפרויקט הילה, ובעצם מערכת החינוך בעיניי עובדת על הפנים, כאילו... אם זה איך שמתנהגים... אבל היא קשורה יותר למורים ולמורות. היא אחראית לשמור על הזכויות של המורים והמורות. אני לא מבינה בזכויות של מורים. ויוב גלן, שר החינוך, את מכירה? הוא די חדש גם. נכון. אבל איזה ציון, בין 1 ל-10. ניתן למישהו... תקשיב, זה קשה. אם רוצה שנדבר על פרויקט הילה, אני יכולה, אבל... ציון, תן לי כל ציון ליוב, שר החינוך. ציון לשר החינוך, אין לך משהו? תן לנו משהו. תן לו 7. 7 זה טוב. למה 7? כן, כי הוא משתדל. כן, הוא משתדל, הוא נסה. את רואה שעוד יצא טוב מכל זה. כן. מה רצית להגיד לפרויקט הילה? רציתי להגיד שאני למדתי בפרויקט בכיתה י' י"ב שלי, שזה השנים הכי חשובות בעצם לדעתי של התיכון, וזה הציל אותי לגמרי. כאילו הגעתי ממקום שלא היה לי טוב בו משום בחינה, כאילו... גם כאילו לימודית לא הבנתי מה עובד, מי מול מי, בגרויות, ערכות חלופיות, דברים משתנים, הכל קורה. ואמרתי חלס ולא היה לי כוח, אז ועזבתי. ובאמת הלכתי שנייה ליום לפרויקט בקריית ארבע, לפרויקט הילה לקידום, וראיתי את זה, וזה היה, פשוט דיבר אליי, וכאילו, הם באמת האמינו בי, ובאמת, בכלל לא רציתי לעשות בגרות, בקושי רציתי לעשות 12 שנות לימוד, זה הרגיש לי לא רלוונטי, ופשוט הם אמרו לי כזה, תשמעי את יכולה, תשמעי את זה. ועשיתי, ובאמת יצאתי עם תעודת בגרות, ברוך השם, והם דחפו אותי גם אחר כך לעשות את השירות הלאומי, שעשיתי, הדרכתי טיולים, שזה שירות למישהו מאוד נחשב, ובאמת בזכותם, בזכות זה הגעתי לזה, ולדעתי אם הייתי נשארת במסגרת הרגילה, אני לא הייתי מגיעה לזה, אני לא הייתי מצליחה, ולא יותר גם שאלה תעודת בגרות, למרות שלכאורה זה נשמע, נראה יותר חשוב. ואני חושבת שזה מציל המוני נערים, אנשים שהיו איתי בבית ספר, שהיו במקומות אחרים בארץ שאני מכירה, חברים שלי, זה הציל אותם. אם זה רק, אפילו הם הוציאו רק 12 שנות לימוד, כי הם לא עליהם חשוב תעודת בגרות, עצם זה שהיה להם איפה להיות בו, עצם זה שמישהו בבוקר התקשר להם לראות אם הם חיים ואם הם בסדר, ואיך היה אתמול, ושהם מרגישים טוב אחרי מה שהם עשו אתמול בערב, וזה שהם יודעים שמישהו חשוב, וזה שההורים שומעים שאנחנו בסדר, ושאנחנו שמחים, ושיש לנו חברים, ושבאמת מקום שמבין אותנו, זה מקום שלדעתי אפשר לסגור. זה מקום שלדעתי זה עוול לסגור מקום כזה. כי אם זה לא יהיה את זה, אז מה יהיה להם? כאילו, איך אנחנו רוצים להצליח ולגדל פה דור שהוא יהיה יותר נותן ויותר תורם עם הדבר הקטן שיש לו, שזה הלימודים, שזה איזשהו משהו שיש לכולם באותו רמה בגילם, שזה 12 שנות לימוד לא יכול להיות להם, כי פשוט אין אף אחד שסומך עליהם. בהחלט, כל הכבוד, ואנחנו נתפלל שהפרויקט הזה לא ייסגר, הפרויקט הזה יישאר, כזה חשוב ונכון. אנחנו לא רוצים לקחת עוד אחד, או שכבר נסגור איתה, כבר אין זמן לעוד אחד. אז תקשיב, אנחנו את באים בתור נעשה אחרי הפרסומות. את לא נתת לי ציון על יפה, לא תתני לי איזה משהו בכל זאת? כמה זמן היא נמצאת? כבר כמה חודשים. אז אני לא... לא אפס, לא אפס. לא אפס, לא אפס, בכלל לא אפס, אבל אני לא... היא לא, אין לה, היא לא אין מספיק יודעת. אני לא מספיק יודעת שהיא מציין בן אדם. עדיף שלא תצביע סתם, אשר שנצביע משהו נכון. אבל יש לנו על יואב גלן 7, זה גם משהו. יפה זה הזאת שממש נלחמה בשביל המורים? אז היא אחות רצח. לא כעסני. אני אתן לה 8 אפילו. 8 ליפה בן דוד, תרשימו שם רבותיי. היא עכשיו נזכרה בתמונה שהיא נלחמת בשיניה. היא התמודדה בשיניה. להציל את המורים ולא לוותר על זכויותם. נכון? כן. 8 ליפה בן דוד האדם, ו7 ליואב גלנט. טוב, תודה רבה. ושפרויקט הילה יישאר לעד. יישאר לנצח. לנצח. טוב, ניתן לכולם מענה. הוא מציל המון בני נוער, נכון? המון נשמות, כן. נחזור גם לקריית ארבע בשמחה. איך מקום קריית ארבע? איך הקורונה שם? מדהים. עוברים את זה בשלום? כן, כן. אין הרבה חולים שם. יש מדי פעם כזה בגלים, יש כזה 3, אבל... אבל לא... כן, אבל עוברים את זה טוב. כמה תושבים יש שם בקריית ארבע? בקריית ארבע יש 8,000 תושבים. לא הרבה.
לא הרבה. יחסית. לא הרבה, אבל קצת צפוף, אז... יפה. תודה רבה לך שאיתנו. תודה לך. ההצבעות נרשמו, בסוף אני אעשה שקלול. נגיד לך מי זכה וכמה וכמה קיבל כל אחד בסוף. סבבה. אחרי שזה שקלול סופי. אנחנו מחזירים אתכם לאולפן, לפרסומות, מיד אחר כך. אנחנו חוזרים לכאן עם עוד הצבעות, ובסוף שקלול סופי. נספר לכם בדיוק מה קיבל כל אחד, כמה יואב גלנט, שר החינוך, קיבל, וכמה יפה בן דוד, מי ניצח וכמה קיבל. הכל בסוף, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20, כאן בתחנה המרכזית בירושלים. אנחנו במשאל עם שואלים באמת את העם, לא את המתווכים של העם ולא את הסוקרים של העם, את העם עצמו, מה דעתו. היום הנושא הוא מערכת החינוך בצל משבר הקורונה. יש לנו שניים פה על המוקד היום, יושבת ראש ועדת הסתדרות המורים יפה בן דוד ושר החינוך מר יואב גלנט. הם אנשים שאנחנו בודקים מה העם חושב עליהם היום ואיזה ציון הוא נותן להם. אני נמצא פה עם רון, מה שלומך רון? ברוך השם, מעולה, הכל בסדר. תשמע, יש משבר, מערכת החינוך סובלת מהמשבר הזה, פותחים, לא פותחים, כן סוגרים. יש לנו פה קודם כל את יושבת ראש ועדת הסתדרות המורים יפה בן דוד, שהיא שומרת על המורים ועל המורות. איזה ציון אתה נותן לבין 1 ל-10? תראה, בתור אחד שאימא שלי הייתה מורה, היא יצאה לפנסיה. אני חושב שלמורים יש הרבה מה לתת, אני גם כנראה אלך בתחום החינוך. אמן. שגדל ואני חשוב, השפעה גדולה. בצבא. השפעה גדולה. בעזרת השם, כי אני רואה כאילו כמה השפעה יש למחנכים על נערים נכון, כמוני. נכון. אני חושב שהיא לקחה דווקא את התקופה של הקורונה בצורה שהיא טובה. כן? כאילו יש הרבה שחולקים, יש הרבה שכל אחד אומר משהו שהוא... אם אתה מסתכל בתור הצד של התלמיד, של האימא, או הצד של המורה? אני חושב שבצד של המורה היא גם מסתיק, כאילו לא, היא בלי, הגנה עליהם היא... מאוד, כן, היא ממש אמרה, אבל בצד של, של התלמידים אין לך הרבה אופציות גם, כי אתה רואה יש לך הרבה נתונים, הרבה הדבקות. קיצור, אתה הרבה... מחליט, איזה ציון בין 1 ל-10? אני חושב שמגיע ל-9. 9 ליפה בן דוד, כן. יושבת ראש ועדת הסתדרות המורים, יפה בן דוד, 9 מירון, זה לא פשוט. תסביר למה, זה ציון גבוה. כי רואים שהיא לקחה את העניינים לידיים. אני אגיד לך מה התשובות. זה מאוד החלטית. שאומרים, אנחנו בתקופה קשה. כן. לא פשוט, זה לא כן. תקופה רגילה. תנו כתף לעם ישראל. עכשיו זה לא הזמן לריב על כל שקל ושקל. נכון. ולראות איך אנחנו כן עוזרים, איך עוזרים, שיפתח, שלא יהיו מחלוקות, שנוותר, נתפשר. וזה לא כל כך קורה עכשיו אצלנו. תראה, יכול להיות שהיא קצת הייתה... אני לא אשתמש במילה תוקפנית. קשוחה. כן. אבל זה תפקידה גם. זה תפקידה גם, אמת. אבל מצד אחד, אני חושב שהיא גם חשבה... שיהיה גם פחות נתוני הדבקה אולי, או שהיא רצתה סתם חופש. אבל אתה הייתה. אני, שוב, אני לא מכיר אותה ממש ברמה אישית, ראיתי אותה אולי פעם אחת בחיי. שלום שלום. כן, אבל אני חושב שהיא לקחה את העניינים לידיים בעיניי. חזקה? בצורה... כן, היא אישה מאוד כריזמטית, היא לא מפחדת מכלום. 9 ליפה בן דוד כן. מירון, ונעבור לשר החינוך מר יואב גלנט, שהוא אמנם חדש, אבל הוא גם מתעקש על דברים. איזה כן. ציון אתה נותן לו בין 1 ל-10? וואו, תראה, בתור אחד שהייתי במכינה קדם צבאית, אלישה, והיה היום שהלכנו לכנסת, והוא העביר לנו הרצאה. מה אתה אומר? כן, זה היה ממש, כולם היו מרותקים לכיסא. אני אישית מאוד אוהב אותו, אני יודע שהוא גם היה בשייטת, הוא בן אדם מדהים. מפקד של מזל, אלוף בצהל. אלוף בצהל, נכון. אני באמת, אני מאוד אוהב אותו, אני חושב שמגיע לו או 9 או 10 גם. אתה מחליט, אני לא מתערב, אני רק שואל את השאלות. חד משמעית, אני... אז כמה? בין 9-10. אני צריך עוד 9 או 10, לא אני פה. מאמין ש-10. 10 ליואב גלנט כן. מירון, חבר'ה, יואב בא פה, לארג', לארג', לארג'. אתה אומר את התקופה, אני מבין אותך שאתה רואה עם כל הבעיות, הרבה אנשים באים, ממשלה, אנשים, לא עובד, לא זה, כן. אתה בא מטוב ציונים גבוהים שזה טוב, אז זה אומר שאתה מבסוט ממה שקורה פחות או יותר. תשמע, יש דברים שבכל דבר שניתנים לשיפור, שצריכים לתקן אותם. אבל יש פה אנשים שהולכים גם להפגנות, ואומרים, חבר'ה, עצרו, מה קורה, לא עובד. אבל ההפגנות זה פוליטי, הפגנות זה לא עניין של פרנסה של אנשים, זה לא עניין של... אז מה זה? זה מחאה פוליטית. זה אנשים שמדברים כל היום על שוויון ועל פלורליזם, ובסוף זה לא קורה, אתה מבין? הם לא מקבלים את הדעות שלנו, הם לא... זה עצוב, זה עצוב שקורה דברים כאלה במדינה, שככה עושים לשוב. אני בעיניי הראש ממשלה שלנו הוא בן אדם, הוא טוב. אם יש מה לשפר, יש מה לשפר, תמיד, בכל מצב. אבל בחיים. עושה עבודה טובה. מה זה? עושה עבודה טובה לדעת בך. בעיניי כן. אני לא רואה מישהו שיכול להחליף אותו בינתיים. אף בעיניי. אחד.
ואין שום בעיה, בכל זאת, אנחנו בתקופה שאנחנו רואים איך מדינות אחרות משתלטות על הקורונה, ואנחנו אולי קצת מאחור. תראה, אני חושב שאולי בקטע של הכלכלה, אני חושב שאולי צריך יותר לתת לאנשים עם עסקים קטנים, בינוניים, לתת לה, כאילו, יותר גלגלי הצלה, זה כן. יש כאלה באמת ש... כמו בשעשון. יש אנשים באמת במדינה שראיתי שבאמת מסכנים, שאין להם, אין להם אמצעים... בהחלט. בגלל זה. אז יותר לעזור, להשפיע, אבל מה שיש כרגע, לא להפריד, להילחם על הממשלה שיש, להתאחד איתה, לעזור לה כדי לנצח את התקופה הזאת בשלום. כן, אני חושב שבחירות במצב הזה כרגע זה לא משהו שהוא ריאלי בעיניי. טוב, בוא נקרא שזה לא יגיע לשם. בעזרת השם. באמת, זה באמת נכון. איך פה חבר, רוצה לדבר, לא? כן, אפיק. האמת, אני והוא ביום ראשון מתגייסים. אתה מתגייס בראשון? כן. וואי, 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 וואי. לאיפה? לצנחנים. כל הכבוד. מה, איך זה קרה? תספר למה צנחנים, מה אמרו? זהו, כעיקרון אמרתי לך שהייתי במכינה. הייתי שנה וחצי במכינה. אחרי זה קצת התחזקתי, אז עברתי לישיבה בקבר רחל. כל הכבוד. כן, ממש עשיתי תהליך משמעותי מאוד. ואתה לא, בבית חילוני לגמרי. לא, לא, לא. הבית הוא דתי. אוקיי. בית דתי, אבל רציתי קצת יותר מזה. לעלות כיתה, לעלות כיתה, אוקיי. כן, אז זהו, ואז הגיע הזמן שרציתי להתגייס, רציתי, אתה יודע, להרגיש את הצבא, רציתי להתבגר יותר, לקבל אחריות על דברים. הצנחנים. הצנחנים, עשיתי גיבוש, ברוך השם התקבלתי. שמע, אני אומר לך, שם זה, יהיה לך גם את השם ברוחני וגם בגשמי. בעזרת השם, המטרה זה לעשות קידוש השם. ולהשפיע על עם ישראל. רון, תודה רבה לך, מומק הלב. תודה רבה, עודד, נעים להכיר. סימנו 9 ליפה בן דוד ו-10 ליואב גלנץ. מרון, תודה רבה. תודה רבה. יופי, הציון שלך נרשמו. בסוף נעשה שקלול של כולם כמובן, שאני אסיים את כולם. בוא אלינו, יקירי, בוא, נחליף ונשמע גם אותך, ונתן גם צ'אנס לעוד אנשים שיצביעו. תודה רבה, מומק הלב. הנה המיקרופון, יקירי. שלום. שלום לך, אתה יכול להוריד את המסכה ולהגיד לנו מה שמך בישראל. דוד. דוד, מה אתה עושה בירושלים? אני בא לנופש עם המשפחה שעברו ימים. איפה אתה גר? באקו. אין גלאקו, אין אלאקו. תגיד לי רגע, ומה אתה עושה בחיים? עוסק בחינוך. יאללה. אני מלמד בישיבת הסדר. זה טוב שאתה לחינוך, כי יש לנו שאלות על חינוך. אנחנו, זה מה שאני הבנתי. מערכת החינוך בצל משבר הקורונה. נכון. אתה מכיר את יפה בן דוד? נכון. שוועדת יסודות המורים. כן. אני פחות מורה בזה, פחות מחובר בזה. אנחנו חושבים שתיתן לנו ציון בין 1 ל-10 על תפקודה, לדעתך. אני לא יודעתי, המציאות היא מורכבת. אני לא הייתי כזה נותן ציון בקלות. אבל זה המשחק שלנו פה. המציאות דורשת הרבה יותר אחריות מצד מערכת המורים, זה אין ספק. ואז אם אני צריך לתת ציון, הייתן אולי, לא יודע, 5. 5 ליפה בן דוד. מה, למה לא? 5 זה אמצע, לא פה ולא שם. אני לא רוצה פשוט יותר מדי איזה, כי אני מבין גם מצד ההורים וגם מצד המערכת החינוך. אבל הורים שהיא עושה, היא לא שומרת על המורים, היא נלחמת עבורם. בזה שהיא נלחמת, אבל... יושבת ראש הסתדרות המורים, בכל זאת, יש לה תפקיד. זהו, מערכת מורכבת. גם יש את הצד של ההורים, שבסופו של דבר צריכים לצאת לעבודה, לחלק נכבד מההורים בישראל צריכים לצאת לעבודה, והמערכת החינוכית שתתפקד דרך זום, זה לא תפקוד. ובצד שני, המורים, צריך לקבל פרנוסה. נכון. צריך לשמור עליהם. נכון. אז 5. בואו נעבור לשר החינוך חדש לנו, מר יואב גלנט, בין 1 ל-10, תן לי ציון. 3. וואי, למה כזה נמוך? מה קרה? מה הוא עשה? טוב, יש לי תובנה לגבי כל הנושא. קדימה, סע, דבר. ברמת העיקרון, אני הפסקתי להאמין בכל המערכת הזאת. לא משנה מאיזה צד שתהיה. פורקווה. אתה צרפתי, לא? טופר פרנסאי. נכון. קומי פור. הייתי מצרפת. פורקווה. לא, השיקול הוא מאוד פשוט. אני חושב שכל מה שבעצם בונים כרגע, זה מערכת המתנה עד שבעצם מי שינהיג את עם ישראל, מה שתפקיד שלו, התפקיד שלה, של ראש הממשלה או התפקיד של השרים בממשלה, זה לא לשרת את האזרחים, אלא להנהיג את האזרחים למען אותו אידאל שאנחנו שואפים אליו. וכרגע עם ישראל עוד לא מוכן לזה, עוד לא בשל לזה. למה זה זה? אז זה הכוונה, מציאות כזאת שעם ישראל הוא מהווה ממלכת כהנים וגוי קדוש כאן בארץ ישראל. וזה לא קורה עדיין. כרגע זה עדיין לא. אולי אין מוכנות. נכון. כרגע כנראה שבנימין נתניהו עוד לא בן דוד, על מיטב הבנתי, אז אנחנו נחכה ונעבוד ל... אולי אבל הוא מכין את הקרקע. הכל בדיוק, הכל בהכנה לקרקע, כמו שאמרתי, הכל כהכנה לקרקע. אבל השורש, לעניות דתי, שגם של הבעיה החינוכית, אמר אחד מרבותיי, משרד החינוך הוא חינה אותו משרד החומר. אנחנו צריכים לזכור שמשרד החינוך הוא לא כאן כדי להעביר חומר. כן. אנחנו צריכים לזכור שמשרד החינוך הוא לא כאן כדי להעביר חומר, אלא כדי להעביר ערכים
לילדי ישראל. וכאשר אנחנו רואים את המציאות, גם בציבור המכונה דתי וגם בציבור המכונה לא דתי, של חוסר אחריות וחוסר ערכים יהודיים, זהותיים, אז אנחנו מנסים למצוא דרכים אחרות כדי לפעול וכדי לחזק את ילדי ישראל. תגיד לי, אבל אתה בעצם רוצה ששר החינוך יהיה אדם... אני לא יודע אם זה עלה עם כיפה, אבל אדם יראה שמיים, כן. כן, אה? אני לא בטוח לצערי הרב שכל אחד שיש לו כיפה לראש... הקודם היה כן. רפי. יש הרבה מה לדבר עליו. גם על זה, בואו לא נחי, בואו... למה? הוא לא... מה, הוא לא היה שומר תורה ומצוות? אם היית בשפה סלנג כזה, אז בעיני האנשים המזרוחניקים הוא מכונה חרדל, ובעיני החרדלים הוא מזרוחניק. הבנתי, אז זה לא עזר לכם. אז זה לא עזר. ביוב גואן, אלת גם לא עוזר. בוודאי. אז מי אתה רוצה שיהיה שר החינוך? אם הייתי מוצא את האדם הנכון, הייתי שמח מאוד. כרגע, כמו שאמרנו, אנחנו מכינים את הקרקע. כמו שאתה אמרת בצדק, העם הוא לא בשל, העם הוא לא מוכן לזה, הוא לא ערוך לזה. האם אנחנו מתחילים לדבר על בית המקדש במערכת החינוך בישראל, אנשים פה יצעקו משיחיות. כן. טוב, אז אני חוזר רגע. בוא נחזור על הציונים של, בוא נחזור על הציונים שלך החשובים. 5 ליפה בן דוד ו3 ליואב גלנט. 5 ליפה, 3. אנחנו ניקח עוד את הצבעה אחת, אחרונה, או של רבון? רק להגיד שלום, בסדר, להגיד שלום. תודה רבה. תודה רבה לך, היית נהדר. מרסי בוקו, קומילפו. אקסטרה, אקסטרה אורדינר, אקסטרה אורדינר, קום אילפו. הלו, כמה דימה? אז בואי עם המצלמה, בואי איתי תקחת את המצלמה, או שלי קלה, תוכל לבוא שנייה? היא אבל לא רוצה, לא יודע אם היא רוצה לבוא, בואו נראה. בואי, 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 דברי איתנו, שבי פה ככה, יקירתי. מה שלומך? מה שלומך? קוראים לי שושנה ליברמן, קום... come in beautiful Israel. Oh. I speak more English than Hebrew. So speak in English. So I want to say that Israel is a beautiful country. Israel היא מדינה נפלאה, יפה. I want to say that Israel needs to be protected by people who do wrong things. And I'm a musician. ישראל צריכה להיות מוגנת מאנשים שעושים דברים לא טובים. And the people, I want to talk about a few things. The one thing I want to talk about is I'm a musician. היא מוזיקאית, אתה מדבר על זה שהיא מוזיקאית. And I come from South Africa, I speak Zulu. היא באה מדרום אפריקה. I speak Zulu, Xhosa, Sotho, Tswana. היא מדברת זולו ועוד הרבה שפות מדרום אפריקה, שאני אין לי מושג בשפות האלה. And they take people in Israel here, and they take them to Eitanim and Be'er Yaakov. לוקחים אנשים לבית-אנים ובית יעקב. הם עוזקים אותם, עוזקים אותם. על הקיר. על הקיר. And I'm low. Can you sing a song? Yes, I'm going to sing a song. קדימה, בוא, אני אעשה את זה, בבקשה. Little song, one song, little song. קדימה, בהצלחה. רק תסתכלי למצלמה, אדום. זה שיר, חבר'ה, ברברה סטרייסן. The first thing that I'd like to do is to save every day till eternity comes. Till then I'll spend it with you. Oh, איזה יופי. זה אישה ליפה בן דוד וליואב גלנט עכשיו. זה לסכם להם את הסיכום. לפני הסיכום אנחנו רוצים לשיר להם שלא יתעלפו. Time, only time. If I only had time. If I only had time. תפסיק, תפסיק, תפסיק. Time, only time. Only time. Hi there. Oi, yaffa veyo. Do you want to call a secret? Israel the only place. Israel the only place. It's the only place. How many Israel, roads does the man walk down before you can call him a man? אני רוצה לסכם בינתיים את הסיכום. אני יכול לעשות סיכום. סיכום תוך כדי שישרה לנו. יש סיכום רבותיי. שימו לב. יפה שלנו. יפה בן דוד קיבלה בשקלול סופי כאן בתחנה המרכזית בירושלים 6 נקודות ויואב גלנט שר החינוך קיבל כאן בירושלים במשאל העם שלנו היום בין 1-10 7 נקודות 6 ליפה 7 נקודות ליואב זה הסיכום של היום ואנחנו נסיים פה עם המנגינה היפה שחמתנו מפגש גם אחר ב-6 בערב תודה שהייתם איתנו היי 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 And this one is Israel. Hey, up, oh, oh, yeah, oh.